ברוכים הבאים לעונה השנייה של הסדרה לקראת שבת. הגענו לפרק העשירי והאחרון לעונה זו. אנחנו מקווים שתתברכו מהשיחה ומההלל. בפרק זה, ליליאן משוחחת עם חגית על השינויים שנשים עוברות אחרי הלידה, על דיכאון ועל קשיי הסתגלות נוספים שבתקופה זו. ולסיום, שיר הלל בהדרכת שי. צפייה נעימה. היי חגית. היי, שלום. טוב לי לשבת איתך ולדבר על נושא אילו ידעתי. טוב להיות כאן. אבל קודם כל רציתי להגיד שיש לי בלב מקום מאוד מאוד מיוחד עבורך. שנים ארוכות, ואני שמחה שנוכל לשוחח ושגם אחרים ישמעו, כי אני תמיד יוצאת מלאה יותר אחרי שיחה איתך. אז מה הנושא שאת הבאת באילו ידעתי? באיזה פרק החיים את רוצה? אז פרק החיים שאני בחרתי זה התקופה שאחרי לידה, בעיקר אחרי לידה ראשונה, שזה גם ככה נוגע גם קצת בדיכאון אחרי לידה, וגם בקשיים בהסתגלות אחרי לידה, שזה משהו שאני חוויתי. זה משהו שממש על הלב שלי. אוקיי, אני חושבת שזה כל כך רלוונטי. נכון. לכל האנשים אפילו שהם כבר בגיל שילדים שלהם יצאו מהבית. נכון. דווקא לחזור ולהיזכר בתקופה ההיא, ואולי לשמוע משהו שהלוואי והייתי יודעת אז, נכון. טוב שאני יודעת היום, אבל כמה וכמה לנשים שנכנסים להיריון, ילדים, אז בואו נדבר על זה. במה ניגע קודם? אולי ספרי את הסיפור קצת רקע, מה קדם ללידה של יוגב. כן, אז ככה, הקשיים שלי התמקדו בעיקר בתקופה שאחרי הלידה של יוגב, הבן הבכור שלי, לפני 5.5 שנים, וגם בתקופה שאחרי אחיו הצמוד, דותן, שנולד 1 ו4 חודשים אחריו. אז אני אגיד שאת יוגב ילדתי כ2.5 בערך אחרי שאמא שלי נפטרה. זה אומר שאני כבר הגעתי לאימהות עם תחושה של אבל, בעצם התאבלתי עדיין על אמא שלי. אז בעצם הגעתי לאימהות עם תחושה של פספוס מאוד גדול, שהיא לעולם לא תכיר את יוגב, את שאר הילדים שלי, הם לא יכירו אותה. וזה גם היה איזשהו חוסר במקום שלי כאימא, כלומר, לא יהיה את אימא שלי שתביט בי, איך אני הופכת להיות אימא, ושתדע לכוון אותי, ושתסתכל על הילדים שלי בעיניים מתפעלות של סבתא. אז באתי כבר עם כאב מאוד גדול ללידה, וזה רק הלך והתעצם מיד אחרי הלידה, וגם בחודשים שאחר כך. וגם הלידה עצמה הייתה מאוד מאוד קשה, מאוד מאוד ארוכה. גם בחרתי לא לקחת אפידורל, אז אומר שהרגשתי את הכל, וזה הכאב שמעולם לא חוויתי לפני כן. וכן, לא משנה איזה הכנה עשיתי, לא משנה מה סיפרו לי, מה אני ידעתי כל השנים, ברגע שזה קרה, כלומר ברגע של הלידה, זה היה כאילו, זה היה להכיר את עצמי מחדש, להכיר את מה זה כאב מחדש, וגם להכיר יצור שיצא מתוכי, ולקח לי המון זמן להיקשר. כלומר, תמיד יש את מה ששמעתי מנשים אחרות, כן, שמו אותו עליי, ומיד התאהבתי בו, גלים של כל מיני תיאורים כאלה, ומאוד התאכזבתי לגלות שזה לא ככה. או תמונות, כן, באינסטגרם, בפייסבוק, האמא מאושרת. כן, ממש, ממש, ממש. זה היה רחוק מזה, וזה היה, כאילו, שמו אותו עליי, וכל מה שרציתי זה שאמא שלי תהיה שם, ולקח זמן, כי רגע, מי זה היצור הזה? אוקיי, אז עשיתי את שלי, ילדתי, אז ככה, גאה בעצמי כל הכבוד, אני רוצה עכשיו לנוח, ואז פתאום הוא בוכה, כי הוא זקוק לי, כי הוא זקוק לאוכל, לקח כמה חודשים טובים, עד שבכלל הייתי מסוגלת להגיד לו שאני אוהבת אותו, לקח לי כמה חודשים עד שהייתי מסוגלת לשיר לו ולשמוח בו, זה לא בא מיד, ואז גם הייתה תחושה כזאת של מה לא בסדר בי, למה זה לא כמו אצל האחרות, למה זה לא כל כך קל וזורם. כמה אנחנו טועים שאנחנו חושבים שאנחנו יודעות איך זה אצל אחרות. כן. כי לא מדברים על זה, מדברים על כבר הקשר שקרה. כן.
כן, בדיוק. מה שרואים באמת, זה כאילו זה את תמצית הדברים. בדיוק. התמצית שבסוף, אמא ותינוק יכול נראה מתי שהוא יקשרו, אבל כאשר את ממש ניגשת לתוך אחרי קשר של אם תינוק, אצל חברות, אצל אחרת, את מבינה שזה קצת יותר מורכב, ממה שזה, מהתמונה השטחית של זה. אז כן, אז היו את הקשיים האלה של סביב הלידה, וכמובן ההחלמה של הגוף, כאילו הכל פצוע, הכל כאוב מאוד. ואז בחודשים שלאחר מכן, אז ככה ניסיתי להבין בכלל מה זה הדבר הזה, מה זה הדבר הזה שנקרא אימהות. ומתישהו ככה הקשיים נהיו עוצמתיים יותר, אני חושבת משהו כמו 7-8 חודשים אחרי הלידה, שזו הייתה תקופה שכזה לאט לאט התחלתי קצת פחות ללכת לא יודעת, חוגים של עיסוי תינוקות, והבנה של ההתפתחות כזה, אז זה אומר שגם קצת נהייתי יותר לבד, ומן הסתם גם גרנו אז במקום שלא היינו קרובים לקהילה או למשפחה, זה היה ככה, זה פשוט היה חוויה של בדידות מאוד גדולה. אז גם עברנו דירה, אז בכלל עברנו לאזור אחר בארץ, עברנו לשומרון, שזה בשבילי הכל היה חדש, ואז בעצם כאשר התקרבה הלידה של הבן השני של דותן, זה היה רק 1 ו4 חודשים אחרי, אז התחושה הייתה שאני לא מצליחה להרים את הראש מעל המים, שכל יום שעובר אני רק שוקעת עוד ועוד ועוד, ואני ככה מנסה להוציא את הראש ולנשום, ולעשות משהו שהוא לא רק הישרדותי, שלא רק להבין איך אני עוברת את השעה הקרובה, אפילו לא להסתכל על היום הקרוב, שעה הקרובה, אז זה היה ככה מאוד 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 קשה, לשקוע כל יום שעובר. זה כבר אחרי לידה של דותן. זה היה קצת לפני הלידה, ובאמת, כן, סביב הלידה, הלידה השנייה של דותן, ואז מספר חודשים אחרי הלידה של דותן, 2-3 כזה, אז הייתה איזושהי נקודה שבה הבנתי שמשהו לא בסדר, שמשהו לא תקין. היה איזה ערב אחד שהשקפתי את דותן לישון, והוא פשוט בכה ובכה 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 בלי הפסקה. ואיך שאני מכירה את עצמי, אז בדרך כלל, או שאני מתעצבנת מאוד, ויכולה לצעוק, או לצאת החוצה מהחדר, ולהגיד לאוויר עמדה, אני כבר לא יכולה יותר זה, או שאני פשוט מחליטה בתוך תוכי להישאר כרגע פיזית נוכחת, אבל אולי לחשוב על משהו, כאילו למצוא איזושהי דרך קצת להתרחק מהסיטואציה, אולי לחשוב על משהו אחר, או כזה לחשוב על מוזיקה, לפעמים כזה הייתי, כאילו אני שומעת את הבכי, והופכת את זה כזה למוזיקה, שומעת לתוך כדי, שרה לעצמי משהו בפנים, על הבכי הזה, כמו זה, כאילו הבכי זה איזה ליווי, ופשוט באותו רגע לא הייתי מסוגלת לעשות כלום, ופשוט הרגשתי מניתוק, ניתוק של אף פעם לא חוויתי לפני כן, כאילו מין תחושה שאני עומדת על הר אחד, ויש עמק מאוד מאוד אפל, שמפריד ביני לבין דותן, לבין התינוק שלי, שהיה באמת היה ממש פיצי, ותחושה שאני לא מרגישה כלום, שאני ממש מנותקת לגמרי, וזה היה מאוד מאוד לא אופייני לי. מרגישה שלא מרגישה. כן. מעניין. כן, וזה לא אופייני לי בכלל, כי אני בן אדם של רגשות מאוד עוצמתיים. ואז למחרת התקשרתי לאחותי, שהיא גם עובדת בתחום בריאות הנפש והטיפול, ואמרתי לה, סיפרתי לה, אמרתי, אני לא הכרתי את עצמי, כי זה לא משהו שאופייני לי. ואז היא זרקה לראשונה איזושהי, משהו כמו דיכאון אחרי לידה, או משהו כזה, והיא סיפרה לי על איזושהי מרפאה שעובדת עם נשים, שזקוקות לעזרה. ובאמת, 3 ימים אחרי זה כבר התקשרתי למרפאת חווה, שזו מרפאה בתל השומר, ואמרתי, כאילו, אני אספר, יש לי את הקשיים האלה והאלה, אני לא יודעת מה זה אומר, פשוט אני צריכה עזרה כלשהי. ואני אגיד שמאוד התלבטתי, בכלל לפנות לעזרה, כי פחדתי מה זה יגיד עליי, שאני זקוקה, שאני חלשה, שמשהו לא בסדר בי, שאני לא נורמלית, או משהו כזה. אבל החלטתי שהבריאות הנפשית, הגופנית, הרוחנית, הבריאות של המשפחה שלי ושלי עצמי, זה הרבה יותר חשוב מהבושה. אז פניתי באמת, וככה אחרי כמה משיחות עם אשת מקצוע של המרפאה, אז בעצם אמר לי, כן, יש לך קשיים בעצם בהסתגלות. ההגדרה היא הפרעת הסתגלות,
ובעצם כן, זה קשיים בלהסתגל בכלל למצב חדש, למצב כל כך משנה חיים, לאימהות, להיות אימא לתינוק בתקופה כל כך אינטנסיבית. איך זה הרגיש שמישהו נתן שם למה שאת עוברת? זה היה מאוד מרגיע. זה היה מאוד מרגיע, שקודם כל ההבנה הזאת שאני נורמלית, זה בסדר, שקשה לי, זה בסדר. ויש לזה שם, הנה זה כתוב שחור על גבי לבן, והמשמעויות של זה 1, 2, 3, מה שאני חובה. ואני חושבת שהתחושה שמישהו אומר את זה לא עם מה קרה לך? יש לך בעיית הסתגלות. כן. הפוך. כן, יש לך קושי הסתגלות לזה, זה כנראה לא רק נתן שם, אלא היה מלווה ברגש שזה בסדר גמור. נכון. שזה קושי לזמן מה, ויש מה לעשות. כן, בדיוק. אז היא הסבירה את זה מאוד יפה. אמרה, דמייני לעצמך שנגיד מבנה כלשהו, שהוא דיכאון אחרי לידה, ויש כמה מדרגות שמובילות למבנה הזה. והמדרגות האלה בעצם זה הקושי בהסתגלות הזה. וכל צד שאת תעשי מפה, בעצם יקבע האם את תעלי במעלה המדרגות, ובאמת תיכנסי לדיכאון אחרי לידה, או שאת תרדי מהמדרגות האלה, ובעצם תמשיכי הלאה. יפה. ומאוד אהבתי את זה, כי עבר לי מחשבה בראש, אולי יש לי דיכאון אחרי לידה, וכל הסטיגמות של דיכאון אחרי לידה, מה זה אומר? מה זה אומר יש לי איזו הפרעה נפשית? מה זה אומר שאני לעולם לא אצא מזה? שאני תמיד אהיה עצובה ובמצב הקודר הזה? זה מה שזה אומר? אז אני לא רוצה להתקדם לזה, כן. אם זה סטיגמה או באמת, דברים שמאפיינים את המצב, אלא אני רוצה לעשות הכל שיעזרו לי כדי דווקא לסגת ולא לעלות. כן. חגית, תגידי, אם לא היית מתקשרת לאחות שבאמת אשת מקצוע, אפשר למי שלא בתחום, לראות את זה מבחוץ, שמה שעובר עלייך, או שחיצונית את חושבת, או שמעת מקרובי משפחה, שחיצונית הכל תקתה כמו המשפחה והחברים מקרוב לא ראו משהו לא תקין. ולא ניסית להסתיר. לא ניסיתי להסתיר, כלומר, כשאני היום מספרת את זה בדיעבד, אז אנשים אומרים כזה, מה? את נראית הכי בטוחה בעצמך, גם אז, הסתכלנו לך ככה עם הילד הראשון, ומלאת ביטחון וזה, ויודעת הכל וזה, עכשיו זה נכון, וזה לא שניסיתי לשים עליי מסך, זה לא שניסיתי לשקר, זה לא שניסיתי להיות משהו שאני לא, פשוט זו הייתה הדרך שלי, להתמודד עם זה, כי יש בי גם את הצד הזה, כלומר גם את הצד החזק, שיודע להגיד, אוקיי, ילד שלי זקוק לי עכשיו, התינוק שזקוק לאוכל, זה מה שאני אעשה. אבל הקושי זה יצד בדרכים אחרות, ונראה לי שרק באמת אבירם, בעלי והחיות, ככה ממש המעגל המאוד מאוד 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 קרוב, אז הם יכולים להגיד כזה, אוקיי, זה לא סבבה. וגם את. כן, וגם אני. אמנם לי לקח זמן, אבל יותר זמן, כי זה פשוט משהו שנמשך הרבה, כלומר זה לא היה רק את החצי שנה הזאת, של ההתחלה, זה היה ממושך, זה היה כמעט 2, זה היה תקופה מאוד ארוכה. זה היה גם תחושה כזאת שכל הצבעים של הרגשות שלי נצבעים בצבע מאוד מאוד קודר, כלומר זה לא שלא היו רגעים שמחים, אבל הכל נצבע כזה בצבעים מאוד קודרים, כאילו המשקפיים שאני מסתכלת עליהם גם על העולם, יותר קודרים מאשר בדרך כלל, ובדיעבד, ממש נזכרתי בזה השבוע, שבתקופה שבאמת הייתי באמת בשפל מאוד מאוד גדול, זה היה קצת אחרי הלידה, יוגב הזה היה אפילו לא בן 2, הייתה תקופה שכל יום הוא היה שואל אותי 3 שאלות, אמא את עצובה, אמא את כועסת, אמא את בוכה, וזו תקופה כזאת, זה היה כאילו פעוט, עוד לא בן 2, יודע להגיד, כלומר הוא ראה אותי מבחוץ ושם לי מראה, כאילו ככה את נראית, כן, בלי שיפוטיות, בלי פרשנות, ככה את נראית, מהצד. פסיכולוג אמיתי. כן. ממש. ופה ככה יש איזו תמונה של יוגב, זה דווקא לא בגיל 2, דווקא יותר כשהוא נולד, בין כמה שבועות, וזה ככה מתחבר לקשיים בהסתגלות שאנחנו מדברים עליהם, אני כזה שוכבת ומנסה למצוא תשובות, מנסה למצוא קצת משהו שיעזור לי,
אבל התחושה הכללית היא, גם בחודשים הראשונים, וגם נראה לי שגם בשנים הראשונות, תחושה כזאת היא שאני לא יודעת מה עושים. אני פשוט לא יודעת, מה עושים? מי מספר לי איך הוא אמור לישון? אוקיי, אז האמא הזאת סיפרה שהוא אמור לישון ככה, אבל הוא לא ישן ככה. האמא הזאת סיפרה שכדאי לעשות את זה, אבל הוא לא. אומרים לי, תקשיבי לאינסטינקטים שלך. מה זה אומר? אין לי אינסטינקטים עדיין. איפה אינסטינקטים? מה קורה פה? התחושה הזאת היא של את הולכת לאיבוד, שאת ממש מגששת באפלה, ואין לך מושג לאיפה את הולכת. כזאת התחושה. זה בדיוק ככה, אני לגמרי מזדהה איתך, והתמונה הזו המקסימה, בדיוק תופסת את הנקודה, לא סתם אומרים שתמונה אחת יכולה לספר יותר מ100 מילים. כן. בוא ניגש בכל זאת, דיכאון, זה לא היה דיכאון אחרי לידה, זה היה בדרך, והפרעת הסתגלות. אם בבן אדם, מעניין שאני שומעת פעם אחרי פעם, שבדרך כלל לאנשים לוקח 2 עד שהן מחליטות לעשות עם זה משהו. כן. אילו ידעתי, אי אפשר לדעת, כל אחד צריך לעבור את הניסיון, ואי אפשר מיום הראשון להבין שאתה אולי באיזושהי הידרדרות רגשי או משהו, אבל מה אפשר לעשות כדי אולי לא להגיע ל2, אולי לגשת לעזרה אחרי תקופה מה אפשר לעשות היום שאת יכולה לספר כדי לעבור תהליך לעומק האפלה הזו, אבל לא ליפול, כי הרבה אומרים, בזבזתי 2, הייתי יכולה לגשת לעזרה שנה אחרי. אז קודם כל, זה טוב לדעת שזה קיים, כלומר, טוב לדעת שיש כזה דבר דיכאון אחרי לידה, ולשמוע על זה יותר, כן, ולהיות מסוגלת בכלל לחשוב בכיוון הזה, וגם שיש כזה דבר שזה קשיים בהפרעת הסתגלות, קושי בהסתגלות בכלל, אז טוב לדעת את זה. זה טוב שאת אומרת, כי לפעמים דיכאון אחרי לידה, מה שאנשים מתארות זה אימא שבכלל מנותקת. נכון. לא קמה מהמיטה וצריך לקחת את התינוק ולטפל, ואז אנשים אומרים, לא, זה לא אני. נכון, בדיוק. אז הפרעה בהסתגלות נשמעת אחרת לגמרי. נכון. אז כן, באמת, בדרך כלל זו אחת הסטיגמות על דיכאון אחרי לידה, מתאמנים אימא שהדריסים מוגפים, התינוק בוכה ורעב, והיא לא מתפקדת ורוצה להתאבד. בדיוק. אז לא, זה לא רק כזה, זה מין קשת רחבה כזאת של כל מיני. וכן, יש אימהות שהן בעצמן לא יודעות לזהות את זה, כי אומרות, מה, אני מתפקדת, אני בן אדם שמח בכלל, אני עושה מה שצריך לעשות, הבית נראה כך וכך זה, לא, זה לא קשור אליי בכלל. בדיוק. אז בעצם... ואז עולות. כן, מטפסות במעלה המדרגות. אז בכלל טוב לדעת שזה קיים, ובשביל לדעת שזה קיים, טוב גם לדבר עם אמהות אחרות. גם עם אמהות שנמצאות באותו שלב איתך, כלומר גם עם תינוקות קטנטנים כמוך, אבל גם עם אמהות יותר מנוסות, שכבר ראו דבר או שניים, שיש להן פרספקטיבה יותר רחבה. וגם לדבר עם אנשים קרובים שיודעים להסתכל עלייך מהצד, ולהגיד כזה, ולשקף לך בעצם איך את נראית, איך את מתפקדת. ואפילו לבקש מהם ליזום, כי לפעמים אנשים מרגישים שאולי זה כניסה לפרטיות, אפילו אם זה בעל. הוא כזה, אני אישה לי, תגיד מה פתאום, או אם זה אחות, היא תגיד, אז אולי ליזום, איך אני נראית לכם, אם הכל גם מבחוץ נראה טוב, נמשיך. נכון. ואם לא, אז לתת פתיחה, פתח לאנשים בהזמנה, להגיד להם מה הם רואים מבחוץ, אפילו אם הכל בסדר. נכון. כן, וצריך באמת גם ענווה בשביל כזה דבר, וגם לתוכנה באמת לקבל את זה, שקשה לך, וכדי לקבל את זה, את צריכה להבין שאת גם יכולה להיות חלשה הרבה פעמים, ועייפה והורמונלית, והכל ביחד, וזה לא בדיוק את שהכרת לפני כן, וזה בסדר גמור. מעניין למה קשה לכולנו לבקש עזרה. או להודות שאני במקום שאני יכולה לשרוד, ואני לביאה ואני אטרוף את הכל, אבל לא טוב לי. מעניין למה כל אחד מאיתנו לא רוצה להראות את הצד הזה, מעניין. זה גם גאווה מאיזשהו מובן, וגם אולי פחד. כן.
אולי פחד לא רק שיפוט מבחוץ, עם זה אולי אני אתמודד, עם זה שאני לא כן, מסוגלת. נכון, זה מאוד קשה להודות שהשתנית. נכון. את רגילה להכיר את עצמך חזקה ויודעת, וכבר עברת דבר או שניים בחיים, יש לך ניסיון, יש לך מושג על העולם. נכון. ואז כאילו מגיעה חוויה כזאת, את מי שאחד זה פוגש בגיל 20, את מי שאחד זה בגיל 35, אז פתאום את עוברת משהו כזה, רגע, מה עושים פה? אף אחד לא, כאילו הכינו אותי לזה, אבל לא הכינו, ולפעמים אמרו לי משהו אחד וקרה משהו אחר. נכון. אז מה קורה פה? מי אני בעצם בתוך כל זה? בתוך כל הדבר הזה? ובוא נפתח את הנושא שהוא רחב עמוק, אני ואת דיברנו על זה שעות, ולא רק אנחנו, גם בנות אחרות. מה הבדידות הזה באימהות? מה פוגש אותנו שלא דמיינו? בקהילה שלנו אנחנו עושים מפגש לפני הלידה, איפה שאנחנו נוהגות להתפלל, לעודד, גם לספר מפרספקטיבה של אימהות עם ניסיון. זה כאילו נקלט, כן. אבל זה לא מכין אותך למציאות. ומה במציאות הזה, מה זה הבדידות הזה? אולי בוא נדבר על זה ביחד, מה חווינו, מה שמענו, ואיך אפשר לנצל את החיה הזו, הבדידות של אימא, שהעולם שלה השתנה. נכון. היא לא יכולה להתלבש בלי תינוק עליה, לא ללכת לשירותים, היא לא שייכת לעצמה. זהו, שמעתי את זה, אמרו לי שזה ככה, אבל לחוות את זה, זה אחר לגמרי. נכון. מה יש שם? אז אני יכולה להגיד איפה אותי זה פגש. אותי זה פגש במקום שבו הבנתי שקודם כל פיזית, לא כולם יכולים להיות תמיד לעזרתי באותו רגע שאני צריכה. כלומר, למשפחה של האחיות שלי, גיסות, חברות, לחמותי, לכל אחד יש את החיים שלו בסוף. אף אחד לא יכול להיות עכשיו צמוד אליי 24/7, ובכל רגע של קושי, הוא תמיד יהיה שם. וקודם כל זה מתחיל שם, אותי זה פגש שם, דבר ראשון. קודם כל, ההבנה הזאת היא שאני לא יכולה להמשיך לכעוס עליהם, שהם לא פה איתי כל הזמן. אני בסופו של דבר, כן, אני רוב הזמן לבד. מה שהקדים לזה שסיפרת לי, ולגמרי זה נכון, שבהתחלה יש כל תמיכה. נכון. מביאים ארוחות, שואלים, נכון. ומברכים. באים לבקר. בדיוק, כמו, סליחה על ההשוואה, אבל זה כמו בשבעה. כן. כולם מגויסים לעזור בשבוע ראשון, נכון. בחודש הראשון, אבל מעטים מאוד את אלה שאיתנו, אחרי שבוע או אחרי לידה, שזה הרבה יותר משמח, כי אתה לא עם ידיים ריקות, אתה עם ידיים מלאות, אבל זה מאוד דומה, זה נידח. נכון, נכון. כן. זה דל. נכון, ממש. אנשים חושבים שאת כבר הסתדר. כן, בדיוק. היה לי קשה בהתחלה, כשהיית כזה אחרי לידה וכאובה, ונאבקתי מההנקה, וזהו, ואחר כך זה באמת הכל טוב, ואז באמת פחות מציעים עזרה. כאילו נראה לי שאותי זה אז, זה מאוד מאוד הכעיס אותי. אמרתי כזה, מה, איך אני פה לבד עכשיו, אף אחד לא עוזר לי וזה לא בסדר, ואז כזה, היה את הרגע הזה, שזה ככה היה בשלב של הטיפול והריפוי, שאמרתי, אוקיי, אבל זה החיים, נכון? כאילו בסוף, זה חלק מהאימהות, זה חלק מהעניין, ואני אצטרך למצוא, את הדרך שבה אני יכולה, כמו להגדיל את המשאבים שלי, הנפשיים, הרוחניים, הרגשיים, הכל, וגם איך אני אלמד, לא להיות תלויה כל הזמן במישהו אחר, אלא להסתמך גם על אלוהים, עם כמה שזה נשמע כזה ארטילאי, כן, איך אני אלמד להסתמך עליו, כאשר אני לבד, בתוך הדבר הזה. אז כן, יש את הבדידות הזאת, נראה לי שהדבר הראשון זה קודם כל להבין את זה, כלומר, ולא לצפות כל הזמן שאחרים תמיד יהיו שם, כדי להושיע אותך. כן, להבין ולקבל, שהם לא חייבים אף אחד, כן. כי בדור, אני לא אוהבת לדבר על דורות וזה, אבל בכל זאת אני רואה שלצעירים, ואני לא אגיד באיזה דור,
יש מין תחושה שמישהו חייב להם שטר ביטחון. כן. מישהו הבטיח, ואז כשזה לא מגיע, אז יש הרבה כעס כזה. אבל אני אומר, מי הבטיח? כן. איפה זה כתוב? וגם אם הם הבטיחו, אז לפעמים באמת החיים קורים, ולפעמים בדיוק החברה שהבטיחה שהיא תבוא זה, אז היא בעצמה עכשיו נמצאת באיזשהו קושי או זה, אז אפשר, אז פשוט צריך לקבל את זה, כלומר לא לקבל את זה מתוך מקום של קורבנות, אף אחד לא איתי, בדיוק. וזה לא בסדר, וטוב, אני אקבל את זה ככה, אז אני אסבול, לא כזה, אלא להגיד לא. מה, אנחנו לא פולניות? כן. אלא להגיד לא, אז יש את הלבד, כי זה החיים שלנו היום, וזה באמת האימהות בהתחלה, וזה שלב מאוד מאוד מיוחד ואינטנסיבי וכשלעצמו, ואני אלמד תוך כדי זה, ובבקשה אלוהים תצרוף אותי גם דרך בתקופה הזאת. וזה באמת שיעור מאוד משמעותי שאלוהים לימד אותי בתקופה הזאת. אני בטוחה שמי שמאזין נשאל, ומה עם מקום של בעלך, כאילו אי אפשר לחלק איתו, לשתף אותו, איפה הוא, ודיברנו, אנחנו לא נרחיב את זה, אבל חוויה של בעל וחוויה של אימא, זה שתי חוויות מאוד מאוד שונות. נכון. הוא כן שם, הוא עושה את הכל, בדור שלנו, את הכל ויותר מהכל, ועדיין הוא לא יכול לגמרי להיות בנעליים שלך, ולא צריך, הוא אבא, את אימא, ולפעמים דיברתי, אני אמרתי כמה קינאתי לסשה שהוא יכול לצאת בבוקר, לסגור את הדלת, והוא לא עובד משוקעת מעונב במשרד עם מזגן, הוא עובד באתר בנייה, ובזה, וקינאתי, אמרתי, הלוואי שאני אבנה את הבית ויעשה, אבל אני אסגור את הדלת ואני בעבודה. ואז אמרתי, ומאוד כעסתי עליו, איך קינאתי, כעסתי, איך אתה עוזב ואתה חוזר, ואני, כי זה הכל עלייך, הוא בונה אתר, הוא באתר בנייה, הוא בונה, אני בונה לגאסי. כן. בידיים שלי את הכל, להכין, לנקות, הכל, זה כמו בחדר פיקוח עם המטוסים, אבל להם מכריחים אותם לישון אחרי משמרת. נכון. לי לוקחים את השינה, וזה עינוי. אז כאילו כמה רגשות אנחנו בתור אמהות, חוץ משזה לבד, חוץ משאני מקנה, חוץ מזה שיש לי אשמה, מה אני מקנה? הגיע אליי כל מה שרציתי כל חיי, איך זה אשמה ואחריות וחוסר עינוי. ממש, ממש. ממש עינוי. והעייפות זה באמת גורם מאוד מאוד משמעותי בשחיקה נפשית, רגשית, הכל, זה כאילו, כשלא ישנים כמעט, אז זה באמת טבעי שזה קורה. וכן, וגם התחושה הזאת של להיות לבד, הרבה שעות עם יצור, שלא רק שהוא תלוי בך, ועכשיו כאילו הרצונות והצרכים שלו יותר חשובים משלך, אלא גם את רוצה לדבר עם מישהו שהוא בגובה שלך. וכן, את רוצה לדבר עם בן אדם, שיכול להקשיב לך ולענות לך בחזרה, ולנהל שיחה ולפרוג, וזה לא המצב עם תינוק. כן. וזה עוד יותר מוסיף לתחושה של הבדידות, של הלבד. וזה יבוא, הילדים גודלים ויש עם מי לנהל שיחה אחר כך, אבל המציאות עוד פעם, אותם תמונות בפייסבוק, באינסטגרם, בטיק טוק של שלימות, של שיחה, המציאות היא מגוונת, היא לא שחור או לבן, היא הכל ובתקופות. אז אולי אנחנו באמת נוכל לפתוח את הדבר למישהי שמאזינה, להגיד שזה הכל מהכל, וזה מאוד קשה, ואין ברכה יותר מזה, כי יכול להיות שיהיו נשים יגידו, מה אתן מדברות? מה אתן מקטרות? זה סך הכל ברכה, תאורה. כן. זה גם, כן, וביחד עם זה. נכון. נכון, זה הכל ביחד. ובהקשר לשאלה שלך ששאלת על איך אפשר בכל זאת, שאמא תוכל להתכונן לזה, אז קודם כל לדעת שככל הנראה היא לא תזכור שום דבר ממה שאמרו לה, וממה שהיא ידעה עד עכשיו, וזה בסדר, ושכדאי אולי לרשום את הדברים האלה, כלומר אומרים לך איזה עצה, אז לרשום אותה, וזה כתוב לך, את לא צריכה אחרי זה להיזכר, אבל זה שכתוב לך פה, זה בסדר, הוא לא יישן עכשיו כמה חודשים, את תהיה עייפה, אוקיי, זה בסדר, התינוק שלי לא מקולקל, יופי, אני אוהבת. זה ממש, זה בסדר גמור, וגם כמו שאמרת, הידיעה הזאת כל קשת הרגשות היא אפשרית, והיא לגיטימית, וזה כן אבל משנה מה תעשי עם הרגש הזה, הלאה. כלומר, אם את עכשיו נורא כועסת, ואת רוצה
להזיק לתינוק שלך, חס וחלילה. אז האם את תעשי את זה, או שאת תעצרי לפני כן, נכון. ואת תעשי עם זה משהו. ולסוף, כי לצערי אנחנו צריכים לסיים, אני חושבת שאני ואת, בעקבות מה שעברנו, אני לא איבדתי את האמא, היא עדיין בחיים, אבל ההורים שלי עלו ארצה אחרי 23 שנה. אז הבדידות והלבד ובלי אמא ובלי חברות, כי רק עלינו, גם אני חוויתי, פיתחנו את הלב המיוחד לאמהות, לפעם הראשונה, לפעם שנייה, ומצאנו שתינו שמאוד חשוב להמשיך להתקשר, לאחד או שתיים, לא להיעלם להם אחרי שבוע או חודש של תמיכה, להרים טלפון. אני זוכרת שמאוד הייתי בקשר עם מישהי, פעם ראשונה שאני התקשרתי, אני בכיתי, כי הם חיכו לילד הזה בכזו התרגשות, והכל היה שבוע אחרי לידה, הוא ישן, הוא ינק, הכל, ואני בכיתי. אחרי שבועיים היא התקשרה, והיא פשוט 20 דקות בכתה. כן. וזה המקום, אמרתי, את יכולה לבכות, את יכולה לצעוק, את יכולה להגיד לי שהוא יצור, אני לא אגיד לפודקאסט כל המילים, ושהוא גורם, אני פה. ואז עבר תקופה של 3-4 חודשים, אז אם מישהו מאזין, ויש לו מישהו קרוב, שעבר לידה, ונראה לך שהכל בסדר, והיא מסתדרת, יותר טוב שתתקשרי ותשאלי, או תתפסי אותה בקהילה, תשאלי אחד. נכון. אם היא תגיד הכל סבבה, תשאלי בעוד חודש. נכון. יכול להיות שצריך לפתח את המקום הבטוח הזה, שהיא תוכל להגיד לך שהיא חושבת שהיא לא נורמלית, בזה שהיא לא שמחה. אז פעמיים היא תגיד לך בסדר, אם היא תגיד כל 10 שנים, מצוין, אבל אם לא, אולי נוכל להיות את המקום מבין, מכיל, מקבל. כן, זה באמת, זה ממש חשוב לשתף, לדבר, להגיד שקשה לאמהות אחרות, וזה משהו שקשה באמת לעשות אותו בכזה שיחת מה נשמע, מה קורה, ביי. אלא באמת לבוא לבקר, באמת כמו שאת אומרת, להרים טלפון. אז זה אחד הדברים שככה מאוד עוזרים בריפוי של מי שכבר ככה חוותה את הקושי הזה. זה כבר לא לבד, לא עד כדי כך, זה עדיין שלך, ואת צריכה להתמודד, אבל יש מישהו. יש מישהו איתך. זה כבר לא לבד. וכמובן עם בעלים, כמובן, מי אם לא אנחנו, לא נגיד שכן לשתף את בעלים ולספר, אולי הם לא יבינו בתחושות, אבל הם יקשיבו, הם כן יבינו. נכון. אז כמובן שגם בעלים שם למעננו. אז מה שעזר לי, ואני חושבת שיעזור גם לנשים אחרות, זה כמו שאמרנו, לשתף אימהות אחרות, לדבר, לבקש עזרה, אם צריך, אפילו אם זה עזרה נפשית, טיפולית, וגם דברים שנראים לנו כזה מובנים מאליהם, כמו נגיד תזונה מאוזנת, שינה כמה שאפשר, ופעילות גופנית. זה ממש ממש עוזר לגוף שלנו, משפר את כן. תודה חגית. תודה רבה לך. ותודה למאזינים, ושבת שלום. חסדי אדוני עולם השירה לדור ודור הודיע אמונתך בפי. חסדי אדוני עולם השירה לדור ודור הודיע אמונתך בפי. אמונתך בפי. דה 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 בפי. כי אמרתי עולם חסד ייבנה, שמיים תכין אמונתך בהם. כי אמרתי
השמיים תכין אמונתך לך שמיים, אף לך ארץ, תבל ומלואה, אתה הסדתם, צפון וימין, אתה ורעי